טוב לצופים בבית, לקהל כאן באולפן, וכפיים גם ללהקה המדהימה שלנו. וערב טוב למנטורים היקרים שלנו. אתם נראים נהדר, שרית, איזה שמלה צהובה יפהפייה. אני מקווה שגם תמשיכו להיראות ככה, גם אחרי הביצועים שנשמע. כמו שאמרנו, הערב אנחנו פותחים את שלב הסופר באטל, וזה הזמן להבין בדיוק מה זה אומר. אז שימו לב. אחרי שהדהימו באודישן וניצחו בשלב הדו-קרב, יש לנו זה! כל מנטור צמצם את הנבחרת שלו לתשעה מתמודדים בלבד. אבל בשלב ההופעות החיות יש מקום רק לשישה. הערב שלב הסופר באטל יוצא לדרך. המנטורים יחלקו את חברי הנבחרות שלהם לשלשות. השלישייה הבאה תהיה. כל מתמודד יבצע שיר אותו בחר מתוך רשימת שירים האהובים על המנטור שלו. המבצע הטוב ביותר יזכה בסייף. ויעבור ישר לשלב ההופעות החיות. יהיה קשה כי זה כאב לב, לנטוש בעצם בסוף מישהו. אני בוחרת להעביר את... אתם אלה שבוחרים את השיר, אני לא מעורב בעיבוד. שני המתמודדים הנותרים יבחרו שיר ללא עזרת המנטור ויעבדו עליו יחד עם שלומי ברכה ופיטר רוט. שני המתמודדים יעלו להתחרות ראש בראש ויבצעו את השיר שבחרו בפעם הראשונה מול המנטור והקהל על בימת הסופר באטל. In the name of love, אחד יאלץ לעזוב. The Voice, שלב הסופר באטל. הנה זה מתחיל. שנים והכל נורא נורא שקט. אני לא נרדמת. ואנחנו שנייה משם, שנייה מופעות החיות. לילה לפני הנוקאוט. מתח פה בועה הוא בעיצור, אנשים לא יודעים מה לעשות עם עצמם ברוב מתח. להתרגשת בטירוף. לא רגוע. אני צריכה להירגע. וואי, אני ממש מפחדת. קשה. מה שצריך להיות יהיה והכל לטובה. טוב, מה לעשות, הגענו לזה, אי אפשר לברוח. אני הולכת לתת את מה שיש לי בתקווה שהוא יאהב ובתקווה שהוא יעביר אותי כמובן. אני מאחלת בהצלחה לשתינו. ולילה טוב. ואנחנו פותחים בסופר באטל הראשון מהנבחרת של שרית. שימי לב שרית, אנחנו מתחילים עם שלוש מתמודדות מאוד אלטרנטיביות שמצאו את עצמן אצלך בנבחרת. מי תהיה המתמודדת הראשונה שלך שתבטיח את מקומה בהופעות החיות, ומי השתיים שמיד יעמדו כאן ראש בראש? בואו נראה. שלום, שלום לכולם. איזה כיף לראות אתכם. מה שלומכם? טוב. טוב? כמו שאתם יודעים, אנחנו רגע לפני שלב ההופעות החיות, ולשלב ההופעות החיות אני אמורה להגיע עם שישה מתמודדים, ומה שאומר שאני צריכה להיפרד משלושה, וזה לא פשוט. השלושה הראשונה שלי היא... טל... כנרת. ספיר. ידעתם? זה שלישייה חזקה, וספיר חזקה, וכנרת חזקה, וכל אחת חזקה בצדדים שלה, בדברים שלה. זה הולך להיות די קשה אפילו. מה אמרת? מלחיץ רצח, כי הם פשוט תתות אחיות. אחת משלושתנו כאילו הולכת לעוף. ואיזה קטע. Give me a reason to love you.
לספיר יש לה קול מדהים, אבל היא חייבת ללמוד שלשיר טוב זה מהבטן, לא מהראש. מאוד מאוד רציתי את כנרת בנבחרת שלי, יש בה איזה משהו כל כך אמיתי ומלא חיים. והנה, זה קרה. יש לנו סייב! עם טל יש לי איזה חיבור כזה מדהים, מתחברת לאנרגיה שלה, לגרוביות שלה, הסטייל שלה. מה שלומכן? בסדר. אז כל אחת בחרה שיר מתוך הרשימה שהכנתי, אבל לצערי רק לאחת אני יכולה לעשות סייב. אז ספיר, בואי נתחיל איתך. אני מאוד מאוד סקרנית לדעת איזה שיר בחרת. אני בחרתי את בואי אימא. וואו! היא לומדת ברימון, והיא נראית לי הכי מקצועית בעולם כזאת. מלחיץ אותי להיות מולה, ברור. כל האור מזמן הלך לו. אני רגע שנייה. מתרגשת? כן, כן. אני שומע. שנייה. איזה מתוקה. אוי, תביא לי חיבוק, תביא, תביא. חיבוק קבוצתי. יש משהו בלשיר על אימא שתמיד עובד כנראה. וזה מדבר אליי, אני ואימא, זה... כל האור מזמן הלך לו, אל תלכי פתאום גם את. שהיא פתחה את הפה שלה ושהיא שרה ופתאום התרגשה ודמעה, זה מה שחיפשתי אצלה, את המקום החשוף הזה. בואי שבי תימאה. זו באמת הפעם הראשונה שאני... שהצלחתי להרגיש אותך באמת. זה מה שחיפשתי. הכי אמיתי, הכי כנה, ו... לכי עם הלב שלך. אני אעשה את זה. טל! כן. היי! מה בחרת? ערב יובין של ריאנה. הופה! גם אני. נו מה? שזה כיף. I've been everywhere, man looking for someone, someone who can please me, love me only now. היא באה מאוד מאוד פשוטה, אמיתית, ואהבתי את זה. Where have you been? זה קצת כזה מלחיץ פתאום שאתם שרות את אותו שיר, כי אתה אומרת, אתה צריך יואו, היא נתנה אותו עכשיו בצורה כל כך יפה. מה הייתי עכשיו? כאילו, איך זה יצא, איך זה יישמע? Where have you been? 'Cause I never see you out. כנרת זו כנרת, נשאר מעולה. Are you hiding from me? היא גרמה לי לצלול איתה לתוך השיר, היא נתנה פשוט את כל כולה, היא פתחה פתאום. אני מתה על כנרת. זה פחות כיף שאני מעולה. משהו בקול שלך נפתח, משהו נפתח. זה נוגע, זה חד, זה אמיתי. תשמעו, בנות, אתן הצלחתם לבלבל אותי, אבל אני יכולה להעביר לשלב הבא רק אחת. אני שנייה אחת צריכה רגע להתאפס על עצמי ולחשוב שנייה. זה היית טובה. ברור שכן, זה לא יק. את אוכלת סרט. בובה, את אוכלת סרט, אני הייתי על הפנים. קצת התבלבלתי, ו... יואו. אבל עדיין אני הולכת עם הלב שלי, ואני בוחרת להעביר לשלב הבא את... טל. וואו. וואו, יס, בובי. ניצלתי. עשית את זה בסטייל שלך. זה היה פשוט ויפה. בא לי ממש להגיע כמה שיותר רחוק. פתאום בא לי ממש, כאילו. מה, שתפו אותי, מה, מאוכזבות? לא, אני פשוט מלחיץ, זה לא משנה. טוב, אז עכשיו אתם תבחרו שיר בעצמכם ותעבדו עליו עם שלומי ברכה ופיטר רוט. אני אראה אתכן על הבמה וחשוב לי שתפציצו, אה? זה שלב מאוד קריטי כזה, זה ממש מלחיץ. אני מקווה להפתיע אותה ושתגלה עוד המון המון צדדים שבי. יאללה, אני אפגש... אתה חבלק אותך? בטח! קצת מלחיץ כזה, שאני הולכת לשבת על הכיסא
והמתמודדים הולכים לשיר, שיר שהם בחרו, וזה גורם לי לחזור לימים של האודישן, זה כאילו ללכת אל הלא נודע. I want you to know that I אני בחרתי את You I Don't Know של אלניס מויסט. ומצד שני, אני קצת מתלבטת עדיין. כי השלב הזה אני ממש, אני בלחץ, כאילו שקודם כל שמעתי אני הולכת להיות מוספיר, אז כבר נלחצתי בטירוף. יש לי בעיה עם המניע פה. כן, זו בעיה. שהפחד שלי, שאני מפחדת. אני לא חושב שההחלטה הזאת צריכה להיות מונעת מפחד, ממי נמצא מולך. אנחנו יותר בקטע של אמת אומנותית, האמת. אוקיי. בתכלס יותר כיף לי השיר הזה, שיר של אלניס. לכי על הכיף. זה שיר מרגש. והיה לי חשוב ששרי תשמע את ה... את הצד הזה בי. הקטע שפתחת את הכל זה מצמרר, זה מרגש. כן? פיצוץ. את חושבת שזה גם ירגש את שרי? אני מקווה. אבל אני חושבת שיותר חשוב לי קודם בלי להתרגש. זה מה שאת צריכה לעשות, להתרגש בעצמך. וזה קורה וזה יופי. לכי על זה. אני באה עם מלא מלא ביטחון לשלב הבא. וכשאני מרגישה בבית על הבמה, אני גם נראית בבית על הבמה. שזה, אני חושבת, מה ששרית חיפשה. איך אפשר לבחור? הולך להיות קשה. אבל לא, אני לא חושבת על זה בדיוק, כי אני לא מול כנרת. לא, הולכת להיות מגניב גם, הולכת להיות מגניב. אני הולכת להופיע עם כנרת, אני לא הולכת להתחרות בכנרת. She make a really excellent mother. Cause the love that you gave that we made was an able to make it enough for you to be open wide. No. And every time you speak her name, does she know how you told me you hold me until you die? Till you die, but you're still alive. And I'm here. That I could never forget the way you told me everything by saying nothing. In a matter of speaking, I don't understand how love in silence becomes reprimand. But the way that I feel about you is beyond words. מרתק השלב הזה, שאתה פתאום מתחיל עם איזה שיר אחד במורד אחד, פתאום אתה עובר למשהו אחר לגמרי. איזה ביצועים יפים. שרית, אני רואה שאת מחויכת. מאוד, מה זאת אומרת? קודם כל, אני שמחה לפתוח את שלב הסופר באטלס עם שתי זמרות נהדרות. מגיע להם כפיים. לפני שנשמע בדיוק מה דעתך המלאה ועם מי את בוחרת להמשיך, אני מציע שנשמע את הדעות מסביב, נתחיל עם מוש. מה חשבת על בחירת השירים שלהם?
דבר ראשון, כבר, זה מורגש עליה את כנרת שאת כבר די השתחרת, הגעת לאיזה חוף ים מדהים כזה בקריבים. השיר הוצג די נכון, הרגשת אותו מאוד מאוד נכון. היה איזה רגע שזה קצת כאילו רדפת אחרי המילים, אבל זה עניין של התרגשות וכאלה, זה בסדר. איתך ספיר, אני כבר מת להגיע לרגע של לשמוע אותך לפתוח רדיו ולשמוע אותך שר השיר שלך. כי נראה לי, זה באמת הנחת לי. אני מסכים שהיא צריכה להיות ברדיו, right now. את זמרת באמת טובה. באמת טובה. אביב, מה חשבת על הביצועים של שתי המתמודדות הנהדרות האלה? כנרת מאוד אהובה עליי, היא בתוך ליבי. חמוד, חמוד. ולראות אותה פה עם שרית, זה אפילו טיפה כואב, אבל זה כאב ודווקא די נעים. עם ספיר זה יותר מורכב. בעיניי דווקא ספיר הביאה היום את הטק שלה הכי טוב בעיניי. ספיר צריכה למצוא פה את הזהות שלה, ואם כן, יכולה להגיע רחוק מאוד בעיניי. תודה רבה. הביצוע שלך היה יותר טוב היום, גם מכנרת, סתכלי לי כנרת, אבל עד בליבי כנרת. אוקיי, אבל יש טעם מסוים שצריכה לקלוע אליו עכשיו, וזה הטעם של הגברת בצהוב פה לידך. לגמרי. אנחנו כבר נשמע את זה. שלומי, מה חשבת על הביצוע של שתי המתמודדות? תשמע, כנרת כבר הוכיחה לנו באודישנים ובבטלס שהיא זמרת מאוד מאוד טובה. ספיר, האמת שהיא הצליחה לרגש אותי מאוד. שפו. חזרנו אלייך אחרי כל הדעות. תשמע, זה באמת היה דוקה ושפחתי ממנו בגלל ששתיהן זמרות מצוינות בנבחרת שלי, אבל אני חייבת ללכת עם הלב שלי ואני מסתכלת קדימה. ובשלב הזה אני בוחרת להמשיך עם... קשה. מאוד. עם כנרת. סתיו הבטלס, מהנבחרת של אביב, הוא בוחר את הלכת איתה, לצעוד קדימה לעבר ההופעות החיות, כנרת. מזל טוב, יש משהו שהיית רוצה להגיד לשרית? עוד פעם בכי, בכי של שמחה, של עצב, הכל ביחד. מה קורה, כנרת? תספרי, תשתפי אותנו. תגידי, הכל בסדר. חשבת שבבת הזה נגמר, הגעת לכאן, פחדת מההתמודדות הזאת, ושרית ממשיכה איתך. אז את יכולה לגשת לחבק את המנטורית שלך וגם את המשפחה. היית מעולה, היית מעולה היום, כל חשוב לי להגיד לספיר, שתדעי לך שאת אחת הזמרות הכי מוזיקליות והכי מוכשרות שהיו לי עד כה בתוכנית. אני חושבת שעם דה וויס או בלי דה וויס, את תצליחי. אנחנו לא באמת נפרדות, כי את הולכת להזמין אותי ממש בקרוב להופעה שלך. נכון. את חייבת. כולכם. הבמה זה המקום הטבעי שלך, את יודעת. ובהצלחה. כיף שהייתי כאן. סופר בוטל, סופר בוטל. אך, זה קשה, זה קשה. זה לא פשוט כמו שאתם חושבים. שישה מתמודדים יגיעו עם שלומי לשלב ההופעות החיות. זה הזמן למלא את המשבצת הראשונה של שלומי. שלושה זמרים צעירים, מלאי אמביציה, למי שלומי נתן את הסייב הראשון שלו. לפני שאני מודיע על השלושה הראשונה, חשוב לי מאוד שתדעו עוד דבר, שבאמת אני לא הייתי סגור עד היום בבוקר על השלשות שהולכות להיות, כי זה קשה, קשה לחבר שלשות, ואני מקווה שעשיתי את זה על הצד הטוב ביותר.
והשלושה הראשונה שהחלטתי, רומה, שובל. אימאלה, אימאלה, אימאלה. חשכו עיניי, שובל, בחורה מדהימה וישרה מאלף. ובן, שיהיה לכם בהצלחה. תודה. רומה ושובל עבדו איתו כבר, שהוא יודע מה הולך איתם, ואתה בחדש כזה, טיפה חסר ביטחון, כאילו, צריך לתת בראש. בדוק עליו כל היופי שלו יצא החוצה. ילד כזה טוב, הוא וירטואוז גם, הוא שולט בכל והוא עושה בו מה שהוא רוצה. לא יכול לתת לו ללכת. רגע. אין בזמרים גדולים את מה שיש לרומה. בשביל זה אני בא לדה וויס. בשביל זמרות כאלה, היא מרגשת אותי. תן לי את אשר חודרת בי. שובל, בבטל, ציפיתי ממנה קצת ליותר. יש כמה מניירות שצריך להוריד לה, אבל אני יודע מה לעשות. פעם לא עוצרת פחות, היא כותבת את שמי. בן, רומה ושובל, הבנתי שבחרת באמת כמו בלדה? כן. כולי נרגש ורוצה לשמוע. אם זרק רוצים כואב, זה מה שה... את אוהבת, אלך אל המדבר. אני, יש לי תחושה שהילדה הזאת היא על הבמה מגיל קטן. כי הביטחון הזה והרעידות המקצועיות האלה שיש לה בכל, זה רק מניסיון מגיע. רק שכתובים באבן, בין עקפים עגור, ובסלעים אכתוב. כאילו אין סיכוי שאני עוקפת אותה מזה. הביאה ביצוע כאילו שצמרר אותי. באמת, התרגשתי עד מאות. ואם שירים מעט, רק שכתובים באבן. אתה עומד מול המנטור שלך ומול שתי מתמודדים כאלה חזקים, ואז פתאום מתחילות לראות הרגליים. ואז כשנתגסה, נדע גבוה. הסיטואציה הזאת היא ממש מלחיצה. באמת חשבתי שאני הולכת למות באותו רגע. תגידי לי מילים יפות מבכי ואות. כשאתה נכנס לבחירת חדשה, אתה לא מחובר למנטור כמו שאתה מחובר למנטור הקודם. ואני אמרתי כאילו לעצמי, וואלה, אין סיבה שהוא יעביר אותי ישר. שזה... אני חייב להגיד לך משהו. הפתעת אותי לטובה, נתת אחלה ביצוע. תודה רבה. מבאס אותי ברגע הזה שאתם שרים כל כך טוב, כי זה מקשה עליי. אבל זה מה שנקרא בעיות טובות. מי שיעבור או תעבור איתי לשלב הבא, זו שובל. זהו. מזל טוב, הכל בסדר, את בפנים, מה את רוצה? בחיים לא חשבתי שיגיד שובל, בחיים לא. זה בהצלחה. אני לא מאמינה. וואי! אני מזכיר לכם שהשלב הבא זה בעצם הנשמה שלכם. אתם אלה שבוחרים את השיר, אני לא מעורב בעיבוד. זה מאוד יעזור לי להבין את המחשבות שלכם ואת הכיוון שלכם. אני חושבת ששלומי מצפה הפעם לאיזה משהו רגיש כזה ורומנטי וכזה נוגע ללב ודמעות ובכי, והפעם לא, הוא לא יקבל את זה. הוא יקבל משהו כזה טיפה יותר זועק, טיפה יותר את המוזיקה שרומה באמת אוהבת. קיר, זה שלומי ברכה. היי, מה המצב? בסדר. בוא תספר לנו לשיר שבחרת. בחרתי את השיר, השיר לא קל של היהודים. הוא מאוד מתחבר לשיר הזה. אני מאוד אוהב אותה, אני חושב שאני יכול לבטא את עצמי בזמן שיש לי שם, נראה לי הכי טוב שיש. כל הזמן בוכה שלך ילד. ואני חייב להודות לך שלא חשבתי שזאת בחירה טובה, אבל היום, לא יודע, באת באמת, עשית שיעורי בית, וקנית אותי, אותי קנית, לגמרי. אז קח את מה שאני אומר עכשיו, ולך הביתה. סגור. עכשיו אני הולך הביתה. לילה מוזר. שתיתי משקה, כבר נעים לי לא קר. את יכולה להשתחרר קצת בגוף? אני, קשה לי. את קצת סטיפה. כן, קשה לי. זה כיף להשתחרר. התפתי, אם את משוחררת, אז זה יעיף אותו. אוקיי. ואני בעד להעיף. אני אעבוד על זה. אני קצת קפואה כשאני מגיעה לבמה, אבל אני חושבת שזה מחוסר ביטחון ומביישנות. אבל אני אעבוד על זה. אני כל היום כאילו מריצה כזה בראש את התמונה שמיכאל מרים לאחד מאיתנו את היד. הוא בעבר! כמה את רוצה לנצח? מ-1 עד 10? 11. מיליון.
כמה שיותר. אין סוף, כאילו אין סוף למה שאני רוצה להצליח. אם אני אפסיד לרומא, אני אתבאס. באס, אמה. לא מתאים. של בחירות מוזיקליות, שלומי הולכת להיות איך ההחלטה לא פשוטה בכלל. בואו נשמע את הדעות של שאר המנטורים, אולי זה יעזור לך לקחת את ההחלטה הזאת. אביב, כן. אתה אהבת את הביצועים של בן ושל רומה? הביצוע שלך לא היה מספיק טוב מבחינתי. כן. אולי היה טוב, כי לא היה בשום דבר של בן אדרי. לא הרגשתי אותך, היה ביצוע, קאבר יפה, נחמד. לעומת זאת, רומה, אני ארוס על הקול שלך, הקול מקסים בעיניי, ממש. ואני מקנא בשלומי, שאת עצמו בקבוצה, קול יפה יפה. שרית, את בטח גם מקנה בשלומי, כי בעצם הוא לקח לך את בן. אני אפילו שמחה שהוא נמצא אצל שלומי. זה היה אחלה ביצוע, דרך אגב, אני מאוד מאוד אהבתי את הביצוע. תודה רבה. ואני שמעתי את בן אדרי בביצוע הזה. הוא לא חשב, הוא פשוט הרגיש ושר, וזה היה... תודה רבה. מצוין. ורומה, את גם הצלחת להפתיע אותי בבחירת השיר. מה אני אגיד לך, את שונה בנוף של The Voice, את בחורה אמיתית. כל הכבוד, זה היה גם אחלה ביצוע. תודה. מוש. אני אתחיל עם בן. היה רגעים שזה באמת הפתעת אותי ולקחת את זה מאוד מאוד יפה ומדויק. הסלסולים באמת נבנו למקומות נכונים, אז זה לא גנב מהשיר, וזה באמת הביא גם את עצמך. לעומת זאת, רומה, אני כבר אמרתי זה כמה פעמים, היא פותחת את הפה, אני כאילו שאלה. את לא שלי, אבל אני מאוד גאה בך היום. תודה. אוקיי. זה הדעות של החברים, שלומי. אתה מתחיל לגבש איזושהי החלטה? את רומה אני מכיר טוב, ועדיין היא הצליחה להפתיע אותי. אין מה לעשות, יש בה משהו מאוד מאוד פשוט, מאוד נקי. עוד לא זכיתי לעבוד עם בן. בן עובר שינוי בזכות עצמו. באמת, זה מר פוטנציאלי מאוד, שיהיה כיף בטח לעבוד איתו. שלומי, זה הזמן להחליט מי המתמודד שמצטרף אליך לנבחרת לשלב ההופעות החיות.
מה אתה מחליט? אני כאן ב-The Voice בשביל לנסות להביא קול מיוחד, משהו ש... שלא שומעים הרבה. אני לא יכול לוותר על רומה. אז שלומי ממשיך עם רומה, לשלב ההופעות החיות. משהו שהיית רוצה להגיד, רומה? תודה. ואני מאוד מתרגשת, זה כיף. ואני... אני, כאילו, אני בטוחה שאתה תצליח. כאילו, זה ברור לי. תודה רבה. השביל הזה מתחיל כאן בין סניף בנק למעיין לא סלול לא תמיד מסובן השביל הזה מתחיל כאן משהו שהיית רוצה להגיד לשלומי? באמת תודה רבה לכם, באמת תודה רבה בן, הגשמת חלום אחד, אני מאחל לך עוד הגשמת חלומות רבים, בהצלחה. חיים שלך. תודה. תודה. כל בסדר, ידענו למה אנחנו נכנסים. ואני מבסוט, הבאתי ביצוע טוב. אני אומר, בסה, לצאת, שהבאת ביצוע גרוע. אני באמת מבסוט מהביצוע שלי, אני חושב לתת לי כמו שצריך. וזהו, תודה רבה לכם. תודה רבה לכם. טוב, מוש, לא באמת חשבת שאתה תצליח להתחמק, נכון? אז אנחנו ממשיכים עם שלישייה מעניינת במיוחד של מוש. האם זה יניב המתמודד שכבש אותו בלי הרבה מילים? לא, איך אני יוצא מזה? אולי זאת תהיה מיכל, המתמודדת שהציל? Take me to church, I worship like a dog In the shrine of your life I'll tell you my sins and you can shop at your night או אולי דניס, המתמודדת שהפנתה אותו מהצליל הראשון I'll put on the red light I'll put on the red light בלילה הזה דניס כאילו יש לה כמעט את כל האלמנטים. היא כאילו שהיא שרה, אתה לרגעים שוכח, שאתה פה ואתה גוף ואתה זה, ואתה באמת כל לך מה שאמור לקרוא אותך מול מוזיקה. ואני אוהב את המסתוריות ואת האיפוק הזה אצלה. בואי, דניס. זה הפתיע אותי. נחמד שמרימים אותך למעלה ואומרים לך כאילו, אתה נבחרת, זה כיף. ואני בהופעות החיות. מצוין. מה שמשאיר אותנו עם ניב ומיכל שהתמודדו ראש בראש בדוקרב מוזיקלי. יש בזה משהו כזה מעיק קצת אפילו, שאתה מעיט שנייה לפני ופתאום זה הכל יכול כזה ללכת, אז זה כאילו מבאס. איך בסוף כל יום כמו חלום את מתגלה פתאום אליי ואיך יודעת ללטף בית הכאב ואיך פתאום שפתיים מנשקות צוואר ונשימה לוחשת זור שמתגלה ומגלה את אלותיי איך פתאום עינייך צוללות אני עולה לירושלים למסיבה מבמית אני הולך לרחוץ ידיים בביצה המקומית
אני אשים פתק או שניים בחומה אלוהימית, אבל לא לשם שמיים אלא לשם הגשמה עצמית. אני אוביל גדודים של נוער במלחמה הקיומית, יכתבו עליי בדואר, אני אכתוב להם את שמי. להסיר בבית הסוהר, לחולה סופנית, אבל לא בשם התואר אלא בשם הגשמה עצמית. זו אישה פעם אמרה לי שבכלל זה לא כדאי לי, אבל מה היא מבינה? אני עוד שנייה נוגע, תשמור את החלומות לעצמך בלילות שתוכל להתעורר, אחרת תשתגע. מחיאות כפיים לניב ולמיכל! תשמעי, עברת מהנבחרת של אביב, ישר לנבחרת של מוש, והחלטת לבצע שיר שלו, בבחירה אמיצה. למה דווקא השיר הזה? השיר הזה זה שיר שאני אוהבת אותו מהרגע שהוא יצא לרדיו. עם השנים שעברו, גם נוסף לי חלק ממני אליו, ואז הצלחתי גם להתחבר באמת למה שהולך שם. רציתי לבצע אותו מתחילת התוכנית, ועכשיו הייתה לי הזדמנות, אז אמרתי למה לא. אוקיי, כל הכבוד למיכל. ניב, מה קורה? מה העניינים? מצוין. אתה, אופה, אתה מדבר. כן, אני מדבר. תשמע, זה חדש לי, איזה יופי. לא, תשמע, הוא באודישנים הוא לא הוציא מילה, זה כבר... לאט לאט, אנחנו עובדים על זה. כל פעם זה עוד משפט ועוד משפט. אוקיי. אז בוא נחפור אנחנו קצת, בוא נעשה איזה חפירה. מיכל, ביצוע שלך מאוד מתוק ויפה, ואת מקסימה, ובאמת כיף לראות אותך על הבמה. תודה. אבל אני חושב שניב הוא הזמר הכי טוב שיש לך בנבחרת. וואו, תודה רבה. אין על שלומי, אין. והוא אחד הזמרים הטובים בכלל ב-The Voice, הוא פשוט אין מה לעשות. אוקיי, שלומי נחוץ. By far. אה, אביב? מה? By far. By far. זה באנגלית. תשמע, מיכל, אתה אצלי. אני מאוד מאוד אוהב שהיא שרה, את שרה מצוין בעיניי. ניב עדיין, זה לא קורה לי עם זה הרבה. אתה נראה לי בחור מקסים, אני הייתי הולך עם מיכל. תודה. אוקיי. חילוקי דעות בין אביב לשלומי לגבי מי להמשיך. שרי, תפתרי את החילוק דעות הזה. אני אעשה את זה קצר וקולע. היום ניב עשה לי את זה יותר. אני מרגישה שהוא פורח בנבחרת שלך, השיר הזה עשה לך טוב. תודה רבה. אני איתך. מוש, חזרנו אליך. אני אתחיל עם מיכל, אני מההתחלה אהבתי אותך. מהרגע הראשון שהגעת ל-The Voice, ותמיד דיבר אליי, הפולק שיש לך ביד, והשירה מאוד מאוד מדויקת, אני מאוד מאוד אוהב את זה. אני וניב עושים דרך, רצינית מאוד. שומעים. אני באמת מאמין באיכויות שלך. אני מאמין שגם כן יש הדברים שעוד אנחנו נגלה. ובין אם תישאר ובין אם לא. תודה. זהו, עכשיו אני אצא לחופש. תהנה, תרגיש על חוף הים, תסתלבט קצת. קח לך כמה דקות. הפסקת פרסומות, ואז משה החליט, מיכל, אוניב, מי ממשיך לשלב ההופעות החיות? כבר חוזרים. מוש. שניהם זמרים טובים, אבל רק עם אחד או אחת אתה יכול להמשיך לשלב ההופעות החיות. מי ייקח אותך יותר רחוק בתוכנית? עם מי אתה רוצה להמשיך? זה הרגע להחליט. טוב, זה מורכב. צד אחד, יש לי פה דרך. ומוזיקאי שאני מאוד סקרן אותי לאן זה יכול להגיע. מצד שני, רוב הזמרים שאני הכי אוהב, את חייבת להבין, שאני שומע בבית, נשמעים מאוד כמוך. אבל באת לפה לעבוד, מוש. אתה צריך לעשות עבודה. אני מאוד מאוד אוהב את מה שאת עושה, ואני מאמין בך אמונה גדולה, אבל אני חייב להמשיך ללכת עם ניב. או!
אוקיי. אז ניב, אתה ממשיך עם אוש בשלב ההופעות החיות. ושם, לא רק תשיר, גם תדבר. אולי תכתוב אפילו ספר. לחיות כפיים לניב! ירדה לי מסעית מהלב עכשיו. אני שמח, תופעות אחרות עכשיו. וזהו, שבהצלחה. מיכל, אולי אל תלכי. אני גם לא רוצה שתלך. זה לא בא לי שהיא תלך, היא כל כך מוכשרת, כל כך מיוחדת. אין לך מושג כמה אני לא רוצה שהיא תלך. אין לך מושג. שלא תתחיל לפתור. לא אמרתי סתם, אני באמת מאמין בך. ואני הייתי באמת הכי רוצה לפתוח רדיו ליום אחד ולשמוע 50% כמוך. לא 100%, אבל 50%. אנשים שמגישים שיר כמוך. מיכל, משהו שהיית רוצה את להגיד? היה לי כיף כאן. זכיתי לעבוד עם שניכם, וזה היה כבוד גדול בשבילי. תודה. וזהו, אני אשמח שכאילו אתם תמשיכו לשמוע אותי, אני בטוחה. אין לי ספק, מיכל. בא לי לשמוע רק עוד ועוד מזה. אבל זה ככה פה, תמיד מגיעים לאיזשהו נקודה וצריכים ללכת, אבל זה נכון שזה מתחיל מכאן, הקרב האמיתי, הבטל, סופר סופר בטל, מתחיל מהרגע הזה. מחכה לזה ביותר. מחיאות כפיים למיכל, מגיע לה. תבואו לחבק אותך. כל הכבוד. כל הכבוד. מדהימה. זה הייתה חוויה. עכשיו צריך להירגע. מה? מי נרגע? שניים ומאמינים בחכם. למה? אנחנו ממשיכים עם סופר באטל שהפגיש את שני החברים הכי טובים. האם הם ייפרדו או יישארו יחד על הבמה? השלושה שהחלטתי היא גל, לידור וירדן. אני וירדן ראש בראש, זה הזוי. הוא החבר הכי טוב שלי, כאילו, זה קצת בעיה. אתה יכול להקט להתפרק עכשיו. בסדר, אנחנו נשרוד את זה. היה חשש שכאילו ישימו אותנו ביחד, זה היה די צפוי כזה. מקווה ששניהם נשאר. באמת הולך להיות קרב מאוד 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 קשה, אני יודע את זה. שתי מתמודדים, מתמודדים רואים. הולך להיות קשה, לא הולך להיות קל. לילה בוא. ללידור הסתובבתי. הייתה לי הרגשה שהוא עוד יהיה אצלי בנבחר. בוא הטוב אותי עכשיו, עצום את שתי עיניי. כל היקום שעומד לצידי בדרך אליי. ירדן יש לו אנרגיות מטורפות. הוא נתן לעצמו להיות מושפע מהמיר בן היום, וזה בעצם יוצא נגדו. ולהישמע כמו מישהו אחר, זה מוריד מהסיכוי להצליח. גל הוא ילד חרוץ מאוד. הוא בן אדם שאם אתה נותן לו שיעורי בית, הוא בא לעבודה מוכן. אני אוהב אנשים כאלה, מתחבר אליהם באופן טבעי. הוא גם זמר מצוין. אם זר קוצים כואב, זה מה שאת אוהבת. עכשיו באמת אני מרגיש שאם אני לא נותן את הביצוע של הלייף, אז אני לא אמשיך. תגידי לי מילים יפות מבחי ואושר, הוא כנראה אהב אותי, האיש הזה. לא יודע מה לומר, לא רציתי להכיר. בחרתי את השיר סליחה של מתי כספי. שכבר נגמר. שיר שלא מתאים לי, כאילו למה שהבאתי עד היום. בסדר, אבל אני מאמין שאני עוד יפתיע. עשי כעס מליבך.
זמר טוב, שלא יהיה כאן יבנות. אבל כשאתה מושפע למישהו אחר, זה ביצה תובענית מאוד, שקשה לך לצאת משם. שלך למרות הכל, גם ההבטחה, גם כוחה. לידור, כשאתה מסתכל עליו מקרוב, חצי מטר, אין מה לעשות, הוא כובש. את כף ידך על צווארי מניחה. לידור, נתן פייט ווואלה הוא שר פגז. כשביקשתי סליחה. אתם מאוד הפתעתם אותי עם השיר הזה שבחרתם. למה? נתי כספי הוא היה מודל לחיקוי שלי. אני מאוד מאוד הושפעתי ממנו, אבל לא נתתי להשפעה הזאת להשפיע עליי לשיר כמוהו. אתה זוכר, אמרתי לך כשהיית קטן פעם? כן, זה. אין לי בעיה שאתה מושפע, אבל שמור את זה פה. תשאיר את ירדן. טוב, חברים, אני לקחתי החלטה. החלטה לא קלה. מי שימשיך איתי לשלב ההופעות החיות, שזה בעצם הוא נכנס לנבחרת. לידור, תרים את הראש. זה אתה. כן. מזל טוב. קיבלתי כרטיס כניסה להופעת חיות. משלומי, שהוא לא מכיר אותי. יש אהבה ממבט ראשון, מבחינה מוזיקלית. מניאק, לא צריך לעבור את זה. ככה, שלומי עשה לו. טאק. שידור עם החיים. אני בהופעת החיות עם שלומי, זה הזוי, באמת. הוא פשוט הותיר אותנו מאחורה, הוא השאיר אותנו מאחורה. אהלן גל. אהלן אהלן, מה העניינים? מה נשמע? בסדר גמור. אז איזה שיר אנחנו עושים? היא לא יודעת מה עובר עליי. של שלמה ארצי. עכשיו אני מרגיש כאי. לפני זה בדקנו את השיר של מאיר בנאי. לפני זה היה את השיר של מאיר בנאי, ולא הייתי כל כך מחובר אליו. חשבו שמאיר בנאי יותר מתאים לך. מה זאת אומרת? יותר האמנתי לך. צריך להביא שיר שיכבוש את הקהל, שייתן בום, שייתן... טריז. אני מרגיש כאילו אני מוביל את עצמי לאבדון. תקשיב, זה לא אבדון, הלו, כאילו. בואו לא נסחף. וואלה, אני בלחץ. לא יודע, לא יודע. זה הדבר שהכי מטריד אותי. זה לא כאילו עכשיו נכון ולא נכון, זה מה שאתה מרגיש. אתה צריך לעלות עם שיר ולהיות איתו 100%. שמעתי שאתה חוזר את כל הדרך. זה סיבה שאתה הולך לשיר את השיר הזה? בגלל שהוא אמר לי. שאני שר כמו אמיר בניון, והוא רוצה לשמוע אותי מביא את עצמי, אז רציתי פרינציפ לבחור שיר של אמיר בניון ולהראות לו שאני מצליח להביא את עצמי. בוא נעשה תרגיל שבפזמון נשנה לך את הצליל. תבוא... אולי מיותר נמוך תבוא עכשיו, אנחנו השתגענו. תבוא... אנחנו מחכים שנה-נה-נה... אנחנו מחכים לך יותר מדי שנים. רציתי לבוא ולהראות לשלומי באמת שאכל בי איזה שינוי והצלחתי ליישם את מה שהוא אמר לי. ולהביא שיר של אמיר בניון ובאמת לנסות לעשות אותו כמו ירדן ולא כמו אמיר. הגענו לשלב שהוא חסית רחוק ומכובד. כשאני יודע שנתתי את המקסימום שלי, אז אני אשלם עם כל החלטה של שלומי. מה שכן, אין לדעת במי מבחן. אי אפשר אפילו להיכנס לתוך הראש שלו. אין, אי אפשר. אי אפשר. קשה. עכשיו אני מרגיש כאילו לא יודע כלום. עכשיו אני מחיש את צעדיי, מסתכלת בחלום, רואה אותי עובר בחוץ, היא לא יודעת מה עובר.
ירד הלחץ. ירד הלחץ? מה? מצוין. טוב, למנטור שלכם יש חיוך על הפנים, זה כבר משמח. זה לא חיוך, זה גאווה. גאווה, בצדק. אבל אתה יודע שעוד מעט אתה תצטרך לעשות את מה שאתה הכי שונא לעשות, וזה לבחור. אבל קח לך, תישאר עם החיוך הזה והגאווה הזאת בינתיים. אביב? באוברול הכללי, לא מדהים, לא אהבתי. זה לא היה משהו... סליחה. מוש! אני חושב שגל עשה בחירה מאוד מאוד ריסקית. יש שירים שזה ישר מוביל לאיזו הרגשה של קריוקי. אתה כועס עליי, שלמה? חס וחלילה, אני חולה עליך. אז אני חושב שלא הצלחת להוציא את האיכויות הקוליות שלך, וזה הייתה הטעות היחידה אולי. לגבי ירדן, עשית את אמיר בניון טוב, אבל לא את עצמך. ואני מאמין שאם שלומי היה בוחר לך את השיר, הוא לא היה נותן לך השיר. זה ככה, שלומי? לא היית נותן לו לשיר אמיר בניון? לא. לא הייתי נותן לו. אני נגד חיקויים, אבל עדיין. לחכות את אמיר בניון זה דבר מאוד מאוד לא קל. וזה הרגע של שלומי להחליט אם הוא ממשיך להופעות החיות. מי אתה לוקח איתך? אוקיי. אמרת לי מקודם שהיה לך קשה. מבחינת הבחירה, למה? היה לי התלבטות קשה, כי באמת פיטר ושלומי התעקשו שאני אשיר את כמה אהבה של מאיר בנאי, ואני לא הקשבתי להם. אמרתי להם, לא, אני הולך עם הלב שלי. תשמע, יכול להיות שזה היה טעות, אבל מה שהיה היה, ו... לא, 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 אין טעויות, הכל מלמעלה, הכל בסדר. אני אלך עם ירדן פרץ. במופע בתים הישנים אשר היו ציני בימי ילדים. ירדן פרץ ממשיך לשלב ההופעות החיות עם שלומי. חיות כפיים לירדן. נוף הבתים כבר מתפורר וקירותיו נעלמים. חלפו הרבה שנים, חלפו הרבה שנים. גל, יש משהו שהיית רוצה להגיד לשלומי? קודם כל רציתי להגיד לכם תודה רבה על ההזדמנות שנתתם לי. היה לי כיף ברמות לעבוד עם שלומי. וכמו שהעברתם אותי עוד שלב ועוד שלב, צריך גם לדעת לקבל את הסירוב. ובסך הכל סובבתם לי את המפתח בדלת, ואני עכשיו רק פותח את הדלת ו... כל הכבוד. יוצא לעולם. ותודה רבה. בגן הרדן של ילדות אשר היה פורח, הייתי חלק מהנוף. ממשיך הלאה, הכל מצוין. אוקיי, אנחנו עוברים לסופר באטל הבא, ובואו נראה את מי מוש מוכרח לראות על הבמה בשידור חי. האם זאת תהיה נוי אייזן? אולי זאת תהיה שניקות? This could be the end of everything, so why don't we go somewhere only we know. Oh, Lovely Gore. Keep me searching for a heart of gold, and then I'm getting old.
לב לי, היא לגמרי אחד האסים של התוכנית. יש לה קול גדול, והיא לא בוחרת ללכת לשם. שזה האומץ בעיניי, היא לא בוחרת להפציץ אותך במניירות, והיא כן בוחרת לקנות אותך מהמקומות דווקא הנמוכים והיותר מאופקים. מי שאני חושב שהפעם באמת יכולה לשבת לנוח, עכשיו זה את לב. המנטור מוש בוחר להעביר את לב לי הישר לשלב הבא. לא, לא, לא נתפס לי, פשוט לא... הסימון כל פעם הוא נופל מחדש, אני לא צריך להסביר את זה במילים, זה... כיף, ממש כיף. וכעת, נוי ושני התחרו ביניהן בדו-קרב מוזיקלי על כרטיס להופעות החיות. מה נאחל אחת לשנייה? בהצלחה. שני אנחנו. אמן. ולתת את הביצוע שאנחנו יודעות לעשות הכי טוב. יהיה כיף. זה בטוח. הכי כיף. איזה כוכבת, אחי! Come along, it is a great old day. Surely now you have some things to say. It's not the time for telling tales on me. Shut your eyes, there are no lies in this world. We cold sleep, let this earth, these days of heart. Tomorrow we'll be free. זה משתלב, זה מתחבר, זה בחירת שירים מאוד מעניינת לדעתי. מה העניינים? סבבה, עכשיו סבבה. עכשיו סבבה, נהנית, מה? זה עוד לא עד הסוף, אבל יחסית כן, ממש נהניתי. שלומי, נתחיל איתך, מה חשבת על נוי? באמת ביצוע מצוין, זמרת מאוד מאוד טובה, עם ביטחון, ושאני, היא הייתה באמת בנבחרת שלי, ילדה מדהימה. היום אני מרגיש קצת... כאילו פספסתי איתה, כי אני לא יודע אם זה בזכות מוש או לא, אבל אף פעם לא ראיתי אותה כזו שמחה ושרה בביטחון כזה, זה היה כיף. היה כיף לראות אותך. תודה. ואני מקווה שמושקה יעשה את הבחירה הנכונה. אביב, עם מי מוש צריך להמשיך לשלב ההופעות החיות? בעיניי בסך הכל לא היה מפיל, היה יפה. בביצוע הזה, הגוון של שני היה יותר יפה לטעמי, אבל... אני מכיר את נוי עם האודישן שלה, ושייחס לה גם אחרי זה את הבטלס, והיא מאוד טובה, נוי. אז אני לא יודע כרגע מה להגיד לך. אוקיי. תודה רבה. כן. אביב חצוי. שרית, את גילית משהו חדש הערב בנוי ושני?
גיליתי בנוי ככה איזה שקט כזה, ולא רק פופיות וקצביות וכזאת מניירות. היום היא הייתה נקייה יותר. ושני, יש לך קול כל כך טוב וחזק ועוצמתי. רק היה חסר לי קצת כוח כזה. את כל הזמן עומדת עם היד כזה על הבטן, הייתי שמחה שקצת ביטחון, תשחררי. כן. כן, קצת יותר ביטחון. אוקיי, מוש, מה חשבת? דבר שנוי, כן הלך למקומות שאני רציתי שתלכי. כן? אז בין אם התכוונת או לא התכוונת, כן הלכת לשם. תודה רבה. שני, אני כן חושב שעשית איזושהי קפיצת דרך מאוד מהירה, די הפתעת אותי. הלכת למקום שלא ציפיתי שתלכי, ויש לי בחירה. אני יכול לבחור. וואו, מהיר. אז מוש, בוא תגלה לנו מי הזוכה של הסופר באטל הזה. דבר שאני באמת חושב, שאתן מדהימות, ושני, את לא מסתכלת לי בעיניים, זה מלחיץ אותי. אבל אני חייב להגיד לך שבתחילת הדרך שלי אני גם הייתי מאוד מאוד בישן, והייתי בורח תמיד למקום המוצל של הבמה. ואני זוכר שפעם אמרתי באמצע הופעה לאיזה טורן שהיה לי אז, ואמרתי, אם אתה יכול פחות להעיר עליי, יותר על הקהל. ואז הוא אמר לי, תשמע, בן אדם שלא רוצה שיעירו עליו, או לא רוצה להישרף, שלא יעלה על הבמה, הוא עדיין לא מוכן. ואני באמת חושב שאני שאת זמרת ענקית. אבל אני חייב להמשיך עם נוי. אז נוי ממשיכה עם מוש לשלב ההופעות החיות. אז הניסיון על הבמות השתלם לנוי אלזר. תודה רבה. מה? מה קורה שאני? עשיתי את זה כבר פעם אחת, זה יוצא לי ככה. אני באמת רוצה להגיד תודה, הרבה תודה. הייתה חוויה קצרה, אבל בשבילי הרגיש כאילו עשיתי דרך, וזהו, מעריכה את זה מאוד, באמת. מה שחשוב לי להגיד לך באמת, שבסופו של דבר יש כפתור אחד אמיתי, והוא יוצא לקהל בבית. ואם את תמשיכי דרך, אני יודע שהקהל יבחר בה. תודה. מחיאות כפיים לשני קול. ועכשיו, זה הזמן לסופר באטל של אביב. אוקיי. יערה, את הולכת לשיר עם ארינה. או, איזה יופי. ותמר. What is my hardest try? I don't laugh and I don't cry. בני כוכבת. למרות שהיא צעירה, היא נורא בפוקוס, היא דרוכה לקרב, היא מאוד מיוחדת. יערה, שאת הקול הזה, המושלם הזה, שליטה מלאה בקול שלה, היא יכולה לנזול לסופיסטיקייט ורימון סטייל, כי נורא מודעת, שהיא שרה, היא נורא שרה. לארינה יש סוף של יתרון, היא כותבת שירים גם מורכבים, הרבה מלאכים קלאסיים. היא מאוד רלוונטית. זה גם דמות שלא ראינו הרבה כאלה כמוה. אפשר היה לשחק נורא עם השיר הזה, ואני אוהבת לעשות את זה עם הכל הזה. יש המון מקום להתבטא בשיר שהוא בחר לנו. תאי לספק אחת המסומנות הגדולות שלי. כריזמה היסטרית, יש לה סוג של קסם. אני ממש בסטרס. וגם לא בא לי שיגמר בכלל, זה הכי מוזר. אני באתי לכאן כאילו בגלל שאני
לעבור את האודישן, ומאז לא אכפת לי. עכשיו, לא. נהיית גרידי. את מבינה את נהיית גרידי? בא לי להיות בלייב, מה לעשות? זה השיטה האמיתי, כאילו. It's a god of a small affair To the god with a mousy hair עד היום, אביב אהב את רוב הדברים שאני אוהבת. ואת רוב הדברים שאני עושה. But her friend is nowhere to be seen Now she walks through a sunken dream והיום אני מקווה שאביב גפן אהב את הפרשנות שלי לשיר ששרתי. תודה רבה, תודה רבה לך. יש רושם שלקחת משהו מאוד, מאוד כבד בסנטרק של, של, של באוי, ואת עשית משהו הרבה יותר קליל מזה. אולי. טיפה קליל מדי. זה ארינה שכבר שמעתי כבר. אוקיי. זה טריק שלך שאת שמה און, ואת שרה את הקול שלך, הדרימי הזה, סטל ביורקי. בשיר הזה הוא פחות עבד, אני חייב להגיד לך. לגבי השיר של מסי וטאק, ביצוע שלכם נפלא. גם שלך יערה וגם שלך תאי. כל אחד בכיוון שלו. אני חייב להגיד שקשה לי בכלל איתכם, כי אתם, כמו שאמרתי, השלישיות נורא חזקות. אם נשפט כרגע, אני יכול לדעת כבר שאני לא אשמור לעצמי אוטומטית את ארינה. את הולכת לשיר גם באולפן, את לא עוברת איתי אוטומטית. אוקיי, זה קצת, כן, אני לא אשקר שזה לא מבאס. אז מי שאיתי יעבור לשלב הבא, אוטומטית, זאת תהיה תאי. את, אני שומר עלייך כרגע. תודה. זה היה באמת כבוד, כאילו, לשיר איתן. ואיכשהו לזכות. תודה רבה לכם, ואני מקווה שאתם מקבלת בברכה את ההחלטה שלי. לחץ. ארינה מדהימה, בואו נדבר על זה שנייה. יאבלה. אולי תספר קצת על השיר? שיר? שיר סאמפטינג של ביטלס. סאמפטינג בשיר הזה שעושה לי את זה ו... אני מאוד מאוד אוהבת את השיר הזאת זה שיר מאוד חושני שככה printed in my soul חשוב שידעו גם בבית ש... שבאמת זה היבוד שלך כן, וזה אני... וזה חשוב וזה סחתם כל הכבוד על זה. לכולם. זה דיסק של השלושה שירים המקוריים ש... תודה רבה. נקשיב לזה. השיר זה Hurt של ג'וני קאש. שזה שיר מדהים, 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 מדהים. והוא כאילו... זה כמו לקחת כאילו סכין ולתקוע לי בלב כל פעם שאני שומעת אותו. I will let you down. I will make you down. יש עניין. זה כאילו... בעיניי הביצוע הכי טוב שלך, כאילו, עד עכשיו. אתה חושב, פיטר, באמת? כן. זה מאוד את. מאוד. זה נכון. תודה. תודה. מקסים. מדהימה. כישרון. פשוט אין מילים, אתה יודע, זה מיוחדות. לגמרי. אני רוצה שייך את הביצוע הכי טוב שיכול להיות לך. כן, ושהוא יבחר בי. שייך את הביצוע הכי טוב שיכול להיות לך, ושאני... כן, כן, אותו דבר. אותו דבר. כן, אני מאחלת שזה... שיהיה לך ביצוע ראוי, ושאני אעבור לשלב הבא. בדיוק. בסדר, סגר. לא! Have it all, my empire of dirt. I will live.
נשמע מה המנטור שלכן חשב, אבל בואו נחכה, נשמע את החברים מצדך. שרית, מה את חשבת על הבחירות של ארינה ושל יערה? אפשר להגיד שהן היו מקוריות. הן היו מקוריות מאוד, הן הפכו את השירים לגמרי לשירים שלהם, בסגנון שלהם, אבל ארינה תפסה לי את האוזן ואת העין היום יותר. אני חושבת שהיא נולדה להיות בנבחרת שלך. תודה רבה, שרית. מוש, גם לך ברור מי צריכה לתפוס את המשבצת בנבחרת של אביב? במקרה הזה כן. יערה, זה אחלה בחירה של שיר, אבל לא לדקה. זה לא הספק להבהיר, זה כאילו מטוס שניסה להמריא, אבל הוא שכח את אחד המנועים מאחורה. וזה לא קשור לאיך שאת שרה, אני חושב שאת שרה מדהים. ארינה זה, תמיד, בחרת שיר, ביטלס, זה קנה אותי, ובאמת לקחת את זה למקום... מקום מיוחד ושאלך, ואני לגמרי איתך הלילה. תודה רבה, מוש. שלומי, אתה גם מסכים? כן. יערה, את עדיין נשארת מיוחדת ומרגשת, אבל ארינה באמת כבשה אותי היום, במוזיקליות שלה, בנגינה הזאת, בביצוע, כל הכבוד. תודה רבה, מוש. אז המנטורים תמימי דעים. שתי מתמודדות מאוד מוכשרות, מאוד איכותיות, מאוד שונות. רק אחת תזכה בסופר באטל. מי זאת תהיה? ארינה או יערה? זה הזמן לקבל החלטה. אם מישהו שר יותר טוב בעיניי, באופן גלוי, זו יערה. אין מה להגיד, היא שרה יותר טוב בעיניי. וארינה היא כל כך פנומנלית מה שהיא עושה. היא כותבת שירים, מי שעוד לא מכיר, באמת יפהפיים. מאוד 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 פה לא קל. מאוד לא קל. אז מיד אביב יחליט לבדו. מי ימשיך איתו הלאה? לשלב הבא. אביב, זו ההכרעה שלך. ארינה? או יערה? אם מישהו שר יותר טוב בעיניי, באופן גלוי, זו יערה. אין מה להגיד, היא שרה יותר טוב בעיניי היום. וארינה היא כל כך פנומנלית מה שהיא עושה. היא כותבת שירים, מי שעוד לא מכיר, באמת יפהפיים. ואחרי הרבה עונות שאתם יודעים, שהרבה אומנים שהיו כאן, והגיעו נורא גבוה, בשלב השירים המקוריים הם נורא ביאסו אותי. זה כמעט בלי עתיד. ובארינה יש משהו מקסים וחכם וקיצוני ומיוחד, ואני רוצה לטפח את הדבר הזה גם פה על הבמה וגם בישראל, ואני רוצה להמשיך עם ארינה. מזל טוב לארינה, את ממשיכה בנבחרת של אביב לשלב ההופעות החיות. יש משהו שהיית רוצה להגיד לו? כן, אביב. לחיות כפיים לארינה! תודה רבה לכם. תודה.
יערה, מה את מרגישה? זה מבאס, אין מה לומר. אבל הכל טוב, וזו חוויה, וזו הייתה חוויה מדהימה. ועכשיו כאילו אני יוצאת לחיים בחוץ, וזה מה שחשוב. להמשיך לעשות מוזיקה, להמשיך לכתוב, להמשיך להופיע, להמשיך לשיר. כאילו, זה העניין. אביב? כן, נשמע, זה הקרב שלי, שהיה לי קשה מאוד. הקול שלך הבאת היום טק יותר טוב, אבל ארינה עושה קסמים כל פעם מחדש. ואני לא יכול לקחת את האחריות שהיא תעוף כרגע מהתוכנית. לא, אין מי שיפט. אני יודע שמקובל עליך, קאט. חכמה מאוד. תודה רבה לך. תודה רבה. מחיאות כפיים ליערה שאוליאן! עכשיו נשאיר לה גדולה. ועכשיו כאילו אני יוצאת לחיים, זה כזה, זה לצאת לעשות את השיט, כאילו, כמו רבים וטובים לפניי. רמי, איזה יופי, מעולה. כל ביצועי התוכנית מחכים לכם עכשיו באפליקציית רשת, תיכנסו והרכיבו את הפלייליסט האישי שלכם. בפרק הבא. מי שרוצה איתי סלפי שבוא עכשיו, בואו. הוא עושה פרצופה? לא, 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 ממש לא. לא, כי אני מדבר אליו, הוא מסתכל עליך. היום זה עשי, זה עשי. מתנצל לפני כל האומה. שלום לכם גולשי דה וויס ביוטיוב. אם אתם רוצים לצפות בקטעי וידאו נוספים, לחצו כאן.